נעים זמירות ישראל. יהי ליבי תמים בחוקיך, למען לא אבוש. יהי ליבי תמים בחוקיך, למען לא אבוש. אומר המדרש על חוקיך, שיש פעמיים שכתוב זאת חוקת. כתוב פעם אחת על פרה אדומה זאת חוקת התורה, ופעם אחת על פסח זאת חוקת הפסח. שני המצוות האלה כתוב עליהם זאת חוקת. עניין של חוק. כידוע בחסידות שהמצוות מחולקות לשלושה חלקים. יש חוקים, יש עדות ויש משפטים. משפטים זה מצוות, כמו שנקראים על ידי הראשונים, מצוות שמיות, מצוות שאנחנו מבינים אותם בשכל, כמו לא תגנוב וכו'. שחברה נורמלית צריכה כללים בסיסיים כדי שתנהל אורח חיים תקין. למעלה מזה זה העדות, זה מצוות כמו שבת, כמו ברית מילה, מצוות שהן אות ועדות לעניינים מסוימים, כמו ששבת היא עדות לכך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ב6 ימים, בשביעי שבת ויהי נפש. אז שיהודי מקיים את מצוות שבת הוא מעיד על הקדוש ברוך הוא שהוא בורא עולם. אז יש עדות בעניינה של מצווה, בתוכן של המצווה עצמה עניין עדות. ויש מצוות למעלה מהם שהם נקראים חוקים. מה זה המצוות שנקראים חוקים? מצוות שלא מובנים בשכל לחלוטין. חוקה חקקתי וגזרה גזרתי. אין הבנה של המצוות האלה בשכל אנושי אפילו לאחר שניתנו. לדוגמה, עדות, אנחנו יכולים להבין למה שומרים שבת ולמה לשמור שבת. אבל מצוות פרה אדומה שהיא חוקה, אומר שלמה המלך, אמרתי החכמה והיא רחוקה ממני. כמה שניסיתי להשיג אותה בשכל, הגעתי כמעט, אני חשבתי שאני משיג אותה, ראיתי שהיא רחוקה. החכם מכל אדם ככה אומר. זאת אומרת, זו מצוות, בשכל האנושי הן לא מושגות. אבל למשה רבנו כן התגלתה הסוד של פרה אדומה, כי זה לא עניין של שכל, כי משה רבנו הוא למעלה מהשכל. אני מקדים את כל ההקדמה הזאת של המדרש הזה כדי להסביר את עניין הפסח. אנחנו נמצאים בכ"ח באדר, הכוח, כמו שהרבי אומר, זה היום שיש בו את כל הכוח של חודש אדר. כל העניין של הכוח של התהפכה, חודש אדר, חודש ההתהפכה, הרבי מלמד אותנו בדבר מלכות בהרחבה, שזה חודש שהופך את הרע לטוב. לעומת זאת חודש ניסן זה חודש של התחדשות, אבל התחדשות של מה? התחדשות של אמונה. זה אפשר לקרוא לזה גם חודש האמונה. חודש של חידוש. חידוש זה תמיד יהיה במדרגה של אמונה. מי שהייתה בשיעור מוצ"ש בקריאת משה, אז אנחנו מרחיבים ומעמיקים פשוט על השיעור שהיה אתמול. כל העניין של פסח זה עניין של אמונה, עניין של יציאת מצרים, זה עניין של להתחבר לאמונה. המצה נקראת בזוהר הקדוש מחלה דמאמנותא, עניין של אמונה. החודש הראשון שלנו, נכון? זה ניסן, והחודש האחרון זה אדר שאנחנו עדיין נמצאים בו, ואנחנו רואים אותם שהם שלובים זה בזה בצורה לא פשוטה. קודם כל בגמרא שמדברים על עניין של אדר ב' להסמיך אליו איזה חודש מעברים, מדברים על אדר כדי לסמוך גאולה לגאולה, את הגאולה של חודש אדר לגאולה של פסח. זאת אומרת, אנחנו רואים שני החודשים האלה מחוברים, החודש הראשון והחודש האחרון, וזה ממש מדגדג לנו איך שאנחנו אומרים. זאת אומרת, זה ממש נותן אסוציאציה פשוטה לעניין של נאות סופן בתחילתן ותחילתן בסופן. יש כלל שכל דבר בסדר ההשתלשלות הוא כבר היה בהתחלה.
כמו לדוגמה, הספירה האחרונה שהיא המלכות, היא כבר נעוצה בכתר, ולכן הכתר והמלכות זה מתאים, שאנחנו אומרים כתר מלכות, כתר על המלך. הכתר נמצא אצל המלך. זאת אומרת שהמלך, שהוא נברא אחרון, הספירת המלכות האחרונה, היא התכלית שמהכתר, שכבר שעלתה הספירה הראשונה, כבר היה גנוז בה בצורה מאוד ראשונית העניין של הספירה האחרונה. ולמה זה ככה? למה הכלל הזה נעוץ סופן בתחילתם ותחילתם בסופן? העומק היותר פנימי של העניין, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי שיהיה פה עולם נפרד. עולם שנראה לפרטי פרטים מפורט בתכלית הפירוט, דומם, צומח, חי, מדבר, שכל אחד מהקטגוריות האלה נחלק לאין ספור קטגוריות, תתי קטגוריות וכו' וכו' וכו', התפרטות עצומה. ולמה? שגם מתוך הפרטים, מתוך ההתפרטות העצומה הזאת, יתגלה הייחוד של הקדוש ברוך הוא, יתגלה שאין עוד מלבדו. אנחנו כמובן אומרים שהקדוש ברוך הוא לא צריך את זה, אבל אנחנו יודעים שהוא נתאווה לזה. זה שהוא לא צריך את זה, זה ברור, שיתגלה הייחוד שלו מתוך הפרטים, אבל ברור שהוא נתאווה לזה. ומי עושה את כל הייחוד הזה? מי מחבר את הכל לעניין אחד? האדם. נכון, ואתם קוראים אדם. ואתם קוראים אדם, זאת אומרת רק עם ישראל. האדם, היחידים שיכולים לחבר את זה, זה עם ישראל. עם ישראל זה עם, זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. עם ישראל, משהו התפקיד שלו בעולם, זה אפשר לקרוא לו גם עם הייחוד. הוא מייחד את כל המציאות לאלוקות. איך עשיו אומר ליעקב? יש לי רב. איפה אני נמצא? אני בריבוי. אני נמצא בפרטים, אני רואה את המציאות ורוצה לחיות אותה כמו שהיא. רוצה לחיות את העולם בהיעלם והסתר שלו. רוצה לחיות את העולם כמו בפורים המסכה. זה מה שאני רוצה לחיות. ומה יעקב עונה לו? מה יעקב אבינו עונה לו? יש לי קול. מה זה קול? שהקול מתאחד. אין עוד מלבדו. בכל דבר יש אלוקות. קול כידוע זה גימטריה 50, שבכל דבר אפשר לגלות איך הוא קשור ל50 שערי בינה. זה מה שיעקב אבינו אומר לו. יש לי קול, הכל זה אלוקות. מה שאתה חושב גם אצלך זה רב, זה אחדות. זה אתה פשוט מאמין לאיזשהו תהליך שהוא לא אמיתי. אבל חייב להיות עשיו. חייב להיות עשיו, כי בלי עשיו אין את הפרטים. אין את המציאות של עולמות נפרדים. אין את המציאות שאנחנו רואים אותה בעיניים שלנו, שכל אחד באופן פרטי רואה מציאות של התפרטות, של תאוות, שבהמיות. הוא מרגיש טוב מאוד את הנפש הבעמית שלו, שבחסידות תמיד מוסבר שנפש בעמית זה בחינת עשיו. אז מה, אנחנו צריכים חס ושלום להרוג את עשיו? בכלל לא. בכלל לא המטרה להרוג את עשיו, כי אם אתה הורג את עשיו, הרסת את כל התכלית של העולמות. קלקלת לקדוש ברוך הוא מה שהוא רצה לעשות. הקדוש ברוך הוא רצה שמתוך, איך אמרנו? מתוך הפרטים, מתוך הריבוי בדיוק, יתגלה הייחוד. לא שיהיה ייחוד בפני עצמו. העניין הזה של הייחוד, זה נקרא אמונה. זאת אומרת שיהודי מאמין בנקודה אחת פשוטה, שאין עוד מלבדו, שהכל זה אלוקות, שלא רק הכל זה אלוקות, מה שנברא בעולם, מה שבורא את העולם, זה בכלל לא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. זאת אומרת, העצמות שלו לא נמצאת כאן אפילו, כי הוא לא מתלבש במציאות שאנחנו יכולים לקלוט אותה. הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו הוא לא מתלבש, לא שהוא לא יכול גם לברוא את העולם ככה, אבל הוא לא ברא את העולם ככה. הוא ברא את העולם שהוא צמצם את אורו יתברך, ואפילו הזיו וההערה שלו רק ברא את כל העולמות. לא הוא בכבודו ובעצמו מתלבש בכל העולמות, הוא נמצא בכל מקום, אבל אנחנו לא יכולים לתפוס את זה. לא יכולים לתפוס את העצמות. הוא מסתתר.
לתפוס, אבל הוא נמצא. הוא מסתתר, אנחנו לא יכולים לתפוס בגילוי, זאת אומרת שאין לי גילוי בנפש, אני יכול, הנה אני אומר, הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו, אין מציאות כזאת כי אז לא יהיה נבראים, לא יהיה את הפירוט, ברור שהוא קיים, כמו שהבעל שם טוב הקדוש אומר, ונגיד את זה במאמר מוסגר, שהצמצום שהקדוש ברוך הוא צמצם את האור שלו כדי שהנבראים יוכלו להיברא, הצמצום הזה הוא לא כפשוטו חס ושלום. מה הכוונה שהוא לא כפשוטו? שהכל בדיוק מהבחינה שלנו, הכל מהצד שלנו כל הצמצום, מצד הנבראים, מצד הקדוש ברוך הוא אין שום צמצום, כמו שכתוב שאחרי חורבן בית המקדש חומה של ברזל מפסקת בין ישראל לאביהם שבשמיים. חומה של ברזל מפסקת כי אין גילוי אלוקי, תכף נדבר על הגילוי אלוקי שהיה בבית המקדש. חומה של ברזל. לא, אבל איך מצמצמים אותה? מה? איך פורצים אותו? זו שאלה טובה. יפה שאת רוצה, נכון? זה מה שאנחנו רוצים. אבל מה כתוב? בוא נדייק למה שכתוב. חומה של ברזל מפסקת בין ישראל לאביהם שבשמיים. לא כתוב מאביהם שבשמיים לישראל. הצמצום הוא רק מבחינתנו. זה שאין לנו בית מקדש, כי זה לנו אין גילוי אלוקות כמו שהיה בבית מקדש. כל הבית מקדש, הקדוש ברוך הוא לא צריך אותו כדי להתגלות, כדי להיות, חס ושלום. הוא לא צריך אותנו כדי להיות. הוא קיים בכל מקרה. זה היה הבעל שם טוב הקדוש אומר, שכך צריך להבין את כל דברי האריזה. שהצמצום הוא רק מהצד שלנו. כל הצמצומים והפרסאות וכל העניינים שהאריזה מרחיב בהרחבה עצומה, כל זה רק לעינינו. זה לא מצד הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו.